המדרש אומר שיש הבדל בין נוח לבין משה רבנו. נוח בהתחלה היה איש צדיק, ובסופו של דבר התדרדר להיות איש אדמה. לעומתו משה התחיל בתור איש מצרי, בסופו של דבר נהיה איש האלוקים. מה גרם לנוח להגיע לאן שהגיע, ולמשה להגיע לאן שהגיע? מסביר המשך חוכמה שהסיבה היא כזאת. משה התחיל מתוך מעורבות חברתית וקהילתית. מתי קראו לו איש מצרי? קראו לו איש מצרי בגלל שהוא הציל אותם מידי הרועים. הוא יוצא אליך, כל הזמן יוצא החוצה ומעורב במה שקורה לציבור. כיוון שהוא מעורב במה שקורה לציבור, בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא בוחר בו לתת תורה. מי שאכפת לו מהציבור, מעם ישראל מסביבתו, דווקא אותו הקדוש ברוך הוא בוחר לבוא ולהנהיג את ישראל. נוח התחיל בתור איש צדיק, נפלא, אבל הוא נשאר ספון בתוך ביתו. מי שרצה לבוא ולשמוע, אז הוא אמר לו, אתם צריכים לחזור בתשובה. אבל הוא לא ביצא אליך, הוא לא היה פעיל ואקטיבי לצאת החוצה. ולכן, בסופו של דבר, נוח הגיע להיות איש האדמה. אם אתה לא פעיל אקטיבי, גם אם אתה טוב, זה עלול בסופו של דבר להתדרדר. אם אתה פעיל ואקטיבי ואכפת לך עם מה שקורה בסביבה, אתה תוכל להתעלות להגיע ולהיות אפילו איש האלוקים. שנזכה ללכת בדרכו של משה רבנו, ושל שמואל, שהלך ממקום למקום, לא חיכה שיבואו אליו כדי לתת את דבר השם, אלא לצאת ולהפיץ ולומר את דבר השם בעולם. שבת שלום וברכה.